הפעם נראה איך משתמשים בפעילות, התיישבות, חומה ומגדל. הערכה שלנו כוללת 10 לוחות חומים ו10 לוחות ירוקים. בואו נראה מה עושים איתם בפעילות שלנו. לפני קום המדינה השתמשו בצורת התיישבות שנקראה חומה ומגדל, ובה נבנו יישובים בין לילה. והיום אנחנו בפעילות הזאת ננסה לא בין לילה, אלא בהרבה פחות מזה, להקים יישוב, חומה ומגדל. יכולות? כן! בואו נתחיל. אז איך משחקים? מחלקים את המשתתפים לשתי קבוצות. קבוצה אחת מקבלת 10 לוחות חומים, וקבוצה שנייה 10 לוחות ירוקים. המשימה היא לבנות כמה שיותר מהר חומה ובמרכזה מגדל יציב. אפשרות נוספת היא לתת לכל הקבוצה לבנות יחד חומה או מגדל. ואז התחרות היא לא ביניהן, אלא כולה מול השעון. עוד אופציות לגיוון תוכלו למצוא במערך ההדרכה. לסיכום הפעילות, חשוב מאוד לרכז את הקבוצה בישיבה במעגל כדי לאבד את החוויה. ננהל דיון ונעלה שאלות בהתאם לקבוצה ובהתאם למה שקרה במשחק. כמו, איך אתם מרגישים עכשיו? האם הייתם במיטבכם? ושאלות נוספות שאפשר למצוא בחוברת המערכים. כדי לתת פן אישי ומחבר, אפשר להשתמש בעזר העץ ואני. ולסיום, לא לשכוח לחבר את הדיון לתוכן שבו הפעילות עוסקת. יישובי חומה ומגדל נבנו בלחץ זמן בין לילה. גם לכם היה לחץ זמן. האם זה תרם לכם? או מפריע? אני חושבת שזה תרם לנו, כי זה נתן לנו דרייב באמת להצליח לעשות את המשימה מהר, והצלחנו. אז יאללה, מוכנים להדרכה? שיהיה בהצלחה!